אתה יודע שהראיה הכי חזקה בעולם שארץ ישראל שייכת ליהודים נמצאת בקוראן? תן לי 10 דקות באום, 10 דקות, כל העולם חודש יהיו עמומים ממה שאני מדבר. 10 דקות, אני מחזיק קוראן ביד, מביא להם ציטוט אחרי ציטוט מהקוראן, איך מוחמד כתב להם שעם ישראל קדוש והתורה קדושה, ואללה נתן את ארץ ישראל לבנים שלו שהוציא אותם ממצרים. תפורש, פסוקים בקוראן. אז למה הם מתווכחים איתנו? אתה רואה שאין אצלם אמת. אם לנו בתורה היה כתוב שיש גוי שאסור להתגרות בו, כתוב לא תתגרה במדיינים וכו', אם היום, אם היה כתוב היום בתורה אל תתגרה בעם כך וכך, לא היה לנו רשות להתגרות בהם, היינו פוחדים מהשם, כי כתוב את זה בתורה, פסוק מפורש. אפילו שאני אישית שונא אותם, שהייתי בא להתנכל אליהם, הייתי פוחד, כמו שאני גם פוחד לא לאכול לא כשר, כן? שיש משהו לא כשר, יש לך תאווה, אתה פוחד מהשם, אתה לא אוכל. הרבה דברים אנחנו רוצים לעשות ועוצרים בגלל יראת שמיים, כן? אבל אצלם אין כזה דבר, הם רואים פסוקים מפורשים שארץ ישראל שייכת ליהודים, מה הם עושים? יתבח אל יהוד. הכל אצלם הפוך. הם קובעים מה יהיה האמת של הקוראן, וזה משתנה לפי רצונם.